לעשות פה סדנאות, שאנחנו עכשיו ממש עובדים על התוכנית לימודים של הסדנאות האלה, זה נפגש גם כסדנאות בודדות וגם כרצף או מכלול שאפשר לקחת אותו ביחד. וזהו, אני חושב שהקהל הכשר היום הכי בשל כבר לקבל את הדבר הזה, כמו שהוא נפתח למסעדות כשרות בסגנון אוכל שאנחנו היום מצאו במסעדות שלי, שעד לפני 10 שנים נראה לי שאי אפשר היה לרוב הקהל הזה לדבר אליו אחד באוכל הזה. אז אני חושב שאולי, ואני זה נשמע לא טוב, מחזיק לעצמי, שדרך התוכניות בישול, אני חושב שהקהל הזה נחשף לקולינריה, שהעולם היום רוצה לצרוך מעבר לים, לא מכיר בכלל את הדברים האלה, ועדיין אוכלים את האוכל היהודי של פעם. כאילו מבחינתם הסנדוויצ'ים, הקורן ביף, והמלפון חמוץ, או ההרינג, או הגריפילטה פיש כמובן, או הקניידלח, זה שיא הקולינריה היהודית, אין משהו מעבר. הדבר שהכי הנחה אותי כשעשינו מסעדות כשרות וגם פה בקורס זה שלרגע לא ירגישו שאני נותן להם פחות מהמסעדות הלא כשרות שלי. זה פשוט בטעם של אויסטר. אז אני יכול להעביר לקהל הכשר מה זה טעם של אויסטר. אז הם פתאום יכולים לאכול את זה ולהבין מה זה אויסטר. עכשיו דרך אגב יש גם אויסטר לינקס, שזה עוד יותר אויסטר. ואז אנחנו מנגישים להם במסעדות הכשרות עלים בטעם של אויסטר. ואני אומר להם זה אחד לאחד. של טלטלים. עכשיו הוא נכנס. רוצה שאני אחזיק את זה?